אם גם אתם נתקעתם בפקקים בגלל ההפגנות של הפלג הירושלמי ושגרת יומכם השתבשה, אתם לא לבד, הפגנות החרדים הקיצוניים נגד הגיוס בעיצומן, ונראה שהמשטרה לא ממש מצליחה לרסן אותם. שלום לישי כהן, כתב כיכר השבת. שלום וברכה. אז לאן זה הולך ועל מה הכעס בעצם הפעם? הכעס הוא על עשרות עצורים שנמצאים בכלא 6 בכלא הצבאי, בגלל שהם לא הגיעו ללשכות הגיוס לבקש דיחוי, כמו כל תלמיד ישיבה אחר שמגיע ללשכת הגיוס, מציג מסמך שהוא תלמיד ישיבה ומקבל פטור מהצבא. הם בהוראת מנהיגם, הרב שמואל הרבך, לא הולכים בכלל, לא מתייצבים, מה שנקרא, בלשכות הגיוס, ובמהלך ההפגנות האחרונות עצרו מאות עצורים, ובמחשב המשטרתי מופיע שהם עריקים מהצבא, כי הם לא מוסדרים מבחינת החוק כתלמידי ישיבה, ולכן הם עצורים בכלא צבאי, ולכן מפגינים נגד המעצרים הללו. טוב, אז תכף נדבר על איך זה בעצם מתנהל בשטח, אבל בוא נשמיע קודם לצופים שלנו את הקרוז שבעצם שולח את כל החסידים אל הרחובות, אל הצמתים, להתארגן להפגנה. בוא תראה. טוב, עכשיו תסביר לי, שומעים את זה, מקבלים את זה לטלפון, לא? כן, ואתה שומע הכל מיילים לירושלים. זאת אומרת שהם הבינו שכדי להיות בסדר היום הציבורי, הם צריכים לעשות הפגנה אחת גדולה בירושלים, ואז כולם ממוקדים בירושלים. ברגע שיש 50 בירושלים, 50 בבני ברק, 50 במודיעין עילית, אז אין הפגנה באמת משמעותית. והשבוע הם עשו את זה ביום שני, שהם באו להפגין כאן בכניסה לכנסת, לאחר מכן צעדו רגלית לגשר המיתרים, ובמשך שעתיים, שלוש, כל ירושלים הייתה חסומה, כי הצומת המרכזית הזו של גשר המיתרים, הכניסה לירושלים הייתה חסומה, ואתה היית שם גם, אז ראית את זה, שהבואש שפריץ עליהם את הריח המסריח, שפעם ראשונה של מים ירוקים מסריחים. כן, ופעם ראשונה שהם משתמשים בזה בתוך העיר, אבל הם לא זזו ממקומם, ולבסוף המשטרה לא התערבה, עד שהגיעה ההוראה, שאגב קוראים לזה ויחזור לתלמודו, ורגע שמכריזים בין המפגינים ויחזור לתלמודו, זאת אומרת שהגיעה ההוראה מבית ראש ישיבה הרב אירבך, לחזור חזרה לישיבות, לכוללים. אני לא יודע אם הם הצליחו לחזור, אני אתן לך סיפור קטן, סיפר לי חבר שהיה בזיכרון מוישה, בשטיבלך המרכזי של ירושלים, והגיע מפגין אחד שהשתתף בהפגנה, ואומר, פשוט אמרו לו, צא החוצה, כי אפשר להתפעל עם הריח הזה. גדול. טוב, תקשיב, ראיתי גם מעין הוראות עשה ואל תעשה בהפגנה. לדוגמה, לשבת על הכביש ביחד, אזוקים אחד לשני, כדי שלמשטרה יהיה קשה לפנות אותם. לבוא בבגדי אלטזכן. כי המים הכחולים הורסים את הבגדים. אנשים באמת, החסידים באמת עוקבים אחר ההוראות וממלאים אותם בשטח, או שזה יותר ספונטני? רובם ככולם לא צריכים את ההוראות הללו, כי הם כבר היו מנוסים, בכמה... כן, היו בכמה הפגנות, אתה יודע. אני כעיתונה שמסקר את ההפגנות הללו, יודע להגיע עם מדי בית, מה שנקרא, עם הבגדים היותר... אז היית לא... מספר לי לפני, הייתי יודע כן, לא לבוא בפויה. אני אחרי ההפגנה השבוע ביום שני זרקתי את זוג הנעליים, כי לא נגעו בי המים שהם השפריצו, אבל... חדרו אליהם ריח ואי אפשר להיכנס הבית עם ריח כזה. אגב, כשאנחנו מדברים על הפלג הירושלמי, תמיד מדברים על ההתנערות של הציבור החרדי מאותו פלג שמונה אלפים, הפלג הירושלמי, והשבוע, לדעתי, הם זוכים לגיבוי משמעותי. נכון, יש את גדולי ישראל, וזו אמירה גדולה כמו רב חיים קניבסקי שיוצא במכתב נגדם שהם כצון ללא רואה, אבל כשחברי הכנסת החרדים מדגל התורה מחתימים את הח"כים החרדים במכתב, התנערות מאותה קבוצה מהפלג הירושלמי, וחברי הכנסת של אגודת ישראל, שזה אומר השר ליצמן, ישראל אייכלר, מוזס, מסרבים לחתום על מכתב כזה, מסרבים. אז יותר מאשר יש מכתב וכותרת של התנערות, יש להם כאן, גם אם הם לא מגבים באופן כן. מעשי, אבל כשהם מסרבים אמירה... לחתום על כזה מכתב, זו אמירה לא פשוטה מבחינתם. טוב, יש לנו עוד הרבה להספיק, ואני רוצה שנעשה את זה ככה מהר. מילה שלך לגבי עניין תיעוד ההפגנות, היום בעצם הכל, אתה יודע, מה שנתפס בעדשת המצלמה, המשטרה לוקח לה המון זמן עד שהיא מאבדת מידע, ובינתיים הסרטונים צפים לתקשורת, זאת אומרת, הנרטיב החרדי הקיצוני יכול גם לשלוט בתקשורת, נכון? תראה, מי שמסקר את ההפגנות החרדים בירושלים, אני מסקר אותם, עוד לפני שהגעתי כאן לכנסת, שהיה את פרשיית הים המריבה, אם אתה זוכר, במאה שערים, אז כל שוטר שהיה מגיע לשכונה ומנסה לבצע מעצר, אז כל הילדים, בלי להבין מה שהם צועקים, היו צועקים לו נאצי, נאצי, נאצי.
אמירה אומללה ומכוערת, אבל הם לא באמת לדעתי מבינים מה הם אומרים, כי אם היו מבינים לא היו מעזים להוציא את זה מהפה שלהם. אבל היום, בקושי תשמע נאצי, תשמע מצלמות, לצלם, לצלם, כי הם מבינים שלתיעודים האלו יש ערך. ואם דוגמה, מהדורה של ערוץ 2 בשבועות האחרונים פותחת את המהדורה עם תיעודים של מעצרים. אני יכול להגיד לך על עצמי שאני עושה כתבות על הדבר הזה. רוב החומר שלי מגיע היום מהחרדים ולא מהמשטרה. הם מבינים את ההשפעה גם על הציבור, שגם הציבור שסולד מאותה קבוצה הוא אומר, חבר'ה, אבל למה משתמשים בכזו אלימות? ולכן גם, אם כן. ראית את ההפגנה האחרונה, המשטרה מאוד מאוד נזרת לא להשתמש באלימות, כי נכון. היא מבינה שזה משרת אותם גם פנים חרדי. טוב, עוד נושא אחד, איך נקרא לזה, מחוות הורדת אחוז החסימה לדרי וישי. דרי לא אהב את זה. מה זה לא אהב? דרי לא אהב מכמה סיבות. קודם כל, שעמית סגל דיווח על זה בערוץ 2, הוא דיווח שגם כאילו דואגים לש"ס שהיא נמצאת על גבול אחוז החסימה, וראש הממשלה רוצה לדאוג לדרי. וזה פגע באופן אישי בדרי בכלל עצם האמירה הזו, כי דרי בטוח, ואני מאמין שאתה מדבר עם הח"כים החרדים מש"ס, הם בטוחים שיש להם את השישה מנדטים, בלוק של בני התורה, של החרדים הספרדים, לא העם שבשדות הפריפריה. אבל בעצם אלא... נתניהו לא רוצה לעזור לדרי, הוא נכון, לא רוצה לעזור לישי, לא? לפחות הפרשנות שבלשכת ראש הממשלה בהתחלה ניסו לפרש כדי להרגיע את דרי, אבל דרי מבין שאם אחוז החסימה יורד, אלי ישי בכנסת כמעט בכל מצב. כי צריך לזכור, בבחירות הקודמות היו חסרים לו אלפי קולות כדי להביא ארבעה מנדטים, לא שני מנדטים. ולכן דרי יצא מגדרו, וזה הוביל למלחמה ש... ומבחינתי אפילו מכוערת שגם ש"ס נגרה אליה ביום ההילולה של הרב עובדיה. 4 שנים לפטירת הרב עובדיה, במקום לעסוק במורשתו של הרב עובדיה, התעסקו באלי ישי. אלי ישי טוען שדרי משקר את הרב עובדיה, וכל הרבנים של ש"ס יצאו לגיבוי של דרי. והוויכוח הזה עוד כנראה יימשך עוד לא מעט זמן. ישי כהן, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה.